שלום, שמי ליאור, ואנחנו הולכים היום ללמוד בסרטון זה איך ניתן להקליט בקלות ולהוריד למחשב וידאו מתוך אתרים כמו Macor ורשת 13 ו ווואלה. איך ניתן לצפות בקטעי וידאו שאתם רואים, כאן למשל נמצא ברשת 13, ואפשר לראות כאן קטעים של סרטונים של האח הגדול, זה יכול להיות כל תוכנית אחרת. של רשת 13, הישרדות, עבודים וכדומה. כנ"ל uh, במאקו, כאן אני נמצא בארץ נהדרת, ואותו uh, דבר, אפשר לייצרות כאן בתוכניות רבות כמובן ב במאקו, ואם אנחנו רוצים, חשוב לנו להוריד איזשהו uh, uh, סרטון אלינו uh, למחשב. אז איך ניתן לעשות את זה? כנ"ל לגבי ynet, אני נמצא כאן למשל בוויינט, יש כאן הרבה מאוד קטעי וידאו כמובן, ואם אנחנו זקוקים לקטע מסוים, כנ"ל בוואלה, אז אני נמצא כאן בוואלה VOD, ואם אנחנו גם בוואלה מעוניינים בוידאו כלשהו, סדרות, תוכניות וכדומה. כמובן שבאתרים כמו יוטיוב, או באתרים כמו אה, פייסבוק, שאלו הם אה, אתרים אה, בינלאומיים, אפשר להוריד את קטעי הוידאו יחסית בקלות. פשוט חפשו בגוגל, תרשמו בגוגל, יוטיוב, יוטיוב, to mp4, או פייסבוק, to mp4. ואתם תקבלו הרבה מאוד אתרי קונברט, שכל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט לקחת את הקישור, סתם אני אכנס כאן לאיזשהו סרטון ביוטיוב, אז פשוט לקחת את הקישור עצמו ולהדביק אותו באחד מהאתרים, וניתן להוריד את הקובץ בקלות. ברשת 13, במאקו, כל האתרים הישראלים למעשה, למעשה ynet ווואלה וכדומה, מכיוון שהם לא אתרים בינלאומיים, אז אין אפשרות להוריד את קטע הווידאו למחשב, ולכן אנחנו עכשיו הולכים ללמוד איך לעשות את זה. לפני שאנחנו מתחילים, חשוב לציין כל נושא זכויות יוצרים. אין בשום פנים ואופן לראות בסרטון הזה, המלצה להורדת הסרטים, מדובר כאן בזכויות יוצרים, אנחנו רק לומדים מבחינה טכנית, איך ניתן להוריד קטע וידאו למחשב שאנחנו צופים בו במחשב, אבל אין לראות בסרטון זה בשום פנים ואופן המלצה לבצע את זה, אלא רק דרך טכנית כיצד ללמוד לעשות את זה. אוקיי, okay, אז בואו סתם נלך ל-ynet. הנה, נכנסתי ל-ynet. ונבחר כאן איזושהי כתבה מעניינת, סתם דרמה בברצלונה. אנחנו רואים כאן סתם איזשהו קטע שנקרא דרמה בברצלונה. נכנסים לכתבה הזו, וכאן אנחנו אפשר לראות שבכתבה עצמה יש וידאו. הנה, זה הוידאו. אין לנו אפשרות, אנחנו נלחץ פליי ואנחנו נראה את הוידאו ונגידו, אנחנו מעוניינים בקטע הוידאו הזה, כן? יש כאן מכות ב... מטוס מבקרים את זה בהרבה מאוד סרטונים, אבל נניח ואנחנו מעוניינים בקטע הווידאו הזה, זה יכול להיות בכל אתר, כמו בכל אתר אחר, אוקיי. במה אני משתמש? אני משתמש בתוכנה, ולכן אני גם מצלם את המסך עם הטלפון שלי, ולא הקלטת מסך. אני מצ... משתמש בתוכנה שנקראת אייסקרים סקרין רקורדר. כך נראית התוכנה הזו, אופס, היא פתוחה לי כאן, אייסקרים סקרין רקורדר. זה מה שאתם אמורים לחפש ב... גוגל, נכנס לגוגל ונרשום אייס סקרין אייס סקרין סקרין ריקורדר זו התוצאה הזו וברגע שתכנסו לזה פשוט תעשו דאונלואוד דאונלוד לתוכנה הזו, שימו לב שאתם באתר הנכון, ב-Iscream, screen recorder. ברגע שתסיימו, תקבלו את החלון הזה. רגע, נחזור למסך הבית ונפתח את החלון הזה. כל מה שיש לכם לעשות, קודם כל, הכל באנגלית, בשפה יחסית פשוטה, כל מה שיש לכם לעשות זה קודם כל לבחור את אזור ההקלטה. אז הנה, אנחנו נמצאים כאן, ואמרנו, בכתבה ב-ynet. על המהגרים, אנחנו נתחיל מ-0-0, אז הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה לבחור את אזור ההקלטה, custom area, ואנחנו נבחר את אזור ההקלטה בדיוק את הסרטון שאנחנו מעוניינים, במקרה הזה זה צילום רוחבי, אבל זה לא משנה, נקליט, נצל, נקליט את זה ככה, אגב אפשר אפילו, אם אנחנו רוצים, אז פשוט לסמן את זה ממש ממש ככה, את הריבוע עצמו שאנחנו נקליט. אבל במקרה שלנו, נגיד, אנחנו מעוניינים גם עם החלק השחור, זה לא משנה, זה לבחירתכם. דבר נוסף, יש לכם כאן אפשרות לבחור אם אתם מעוניינים בשמע מתוך המחשב, בשמע של הסרטון עצמו, וכמובן במצלמה. בשמע של המחשב אנחנו לא מעוניינים, במיקרופון שמחובר למחשב אנחנו לא מעוניינים, אז פשוט אני אלחץ על זה, על המיקרופון, ואוריד את זה לאפס. שמא של המחשב, כמובן שאנחנו מעוניינים, ועדיף תמיד לאשר את זה ב-50%, כי אחרת זה יהיה לנו קצת בדיסטורשן, ואנחנו לא מעוניינים, אז תאשרו ב-50%. זהו, וכל מה שנותר לנו לעשות, זה פשוט ללחוץ על רקורד, הוא ייתן לנו ספירה אחר, אחורה של 4-3 שניות, וכרגע הוא מתחיל להקליט, ונותר לנו רק ללחוץ פליי. אנחנו נמתין שהסרטון יסתיים, לא ישמעו אותנו ברקע. כי אנחנו ביטלנו, הורדנו לאפס את המיקרופון של המחשב, אז עכשיו הוא מקליט את הסרטון הזה, כמו שהוא. כמה זמן אריך הסרטון? 39 שניות, נשאר לו עוד 10 שניות. וברגע שהסרטון... מסתיים, אגב כל פעם שאני מזז את העכבר ורואים את זה, אז זה גם מקליט את זה, לכן עדיף לא לגעת בעכבר בזמן שהוא מסיים, וברגע שהוא מסיים את הסרטון זהו סיים, לוחצים פשוט סטופ, וברגע שהוא לוחצים סטופ, נוצר לנו קובץ במחשב, בואו נלך למחשב, לשולחן העבודה, את החולונית אנחנו יכולים לסגור, גם את התוכנה עצמה אנחנו יכולים לסגור, ואנחנו רואים כאן שנוצר לנו קובץ במחשב. בואו נפתח את הקובץ, ואנחנו רואים, יבטל את האוזניות, את השמע, כדי שגם נשמע את הסרטון. <מח> הנה, אני מקווה ששומעים. <מח> הנה, אנחנו עכשיו רואים, הצלחנו להקליט את הסרטון עצמו, זה סרטון מתוך ynet, אלינו למחשב כקובץ וידאו. עכשיו שימו לב, יש כאן חיסרון אחד, שהלוגו של אייסקרים מופיע על הסרטון עצמו כלוגו שקוף, לוגו מים. יש לכם אפשרות באייסקרים וידאו לשדרג את התוכנה, לשדרג אותה, כך שהלוגו לא יופיע. אבל אם אתם, זה לא מפריע לכם שהלוגו עצמו... מופיע על הסרטון אז אפשר להשתמש בתוכנה החינמית הזו של אייסקרים וידאו וכך להקליט בקלות כל סרטון שאתם רוצים מכל אתר שהוא. זה הכל, אז זו התוכנה מאוד מאוד קלה, מאוד פשוטה. אגב, קובץ הוידאו הזה זה סך הכל וידאו של אה, כמה שניות סך הכל הקלטנו? בואו נראה. ניקח את זה עד הסוף. סך הכל זה קובץ וידאו של... 44 שניות כפי שניתן לראות כאן והמשקל שלו של 44 שניות כמעט דקה רגע נעמוד עליו המשקל שלו הוא 4 מגה אני מקווה שרואים את זה 4 מגה סך הכל המשקל של הסרטון בקובץ וויבם אפשר כמובן להמיר את זה גם ל-MP4 אחרי זה בקלות אז גם את זה קחו בחילון, זה בערך 4 מגה לדקה, אז אם הסרטון שלכם הוא באורך של 5 דקות, אז זה אמור להיות בסביבות ה-20 מגה. זה הכל, אז כך ניתן בקלות להקליט אה, קטעי וידאו מכל אתר שהוא. כאמור, אני אחזור על זה שוב, אין לראות אה, בסרטון הזה שום המלצה להקלטה, אלא רק מידע ידע טכני, איך ניתן להקליט בקלות סרטונים מתוך האתרים אה, השונים. תודה רבה לכם על הצפייה. Bye bye.